אנחנו לא ניתן שגנבו לנו את הבחירות. בליכוד אמרו השבוע, גנבו לנו את הבחירות, וטענו כי בל"ד עברה את אחוז החסימה בגלל זיופים. אלא שממצאי חקירת המשטרה המתנהלת שאת עיקרם פרסמנו אמש, מראים שלטענה הזו לא נמצא אישוש, והזיופים הנקודתיים שנמצאו הם בכלל לטובת הליכוד. בשתיים מתוך חמש קלפיות שבהן עלה חשד לזיוף נמצאו ראיות. בכיסרא סמיע לטובת הליכוד, בתמרה נמצא שנציג ש"ס הוסיף מעטפות לקלפי, אך אין ראיות לאיזו מפלגה. ב-24 קלפיות נוספות נבדקים חשדות נקודתיים להצבעה כפולה. כלומר, אנשים שנרשמו כמצביעים, אך הופיע מעטפה כפולה על שמם במקום אחר. מדובר בקלפיות בכל הארץ ומכל המגזרים. תל אביב, חיפה, אלעד, ג'יסר, א-זרקא, תמרה ועוד. חשדות נקודתיים, לא משהו שהיה יכול להשפיע על תוצאות הבחירות. הליך הדמוקרטי הוא לא הליך דמוקרטי אם יש זיופים, אם יש רמאויות. תואר הבחירות הוא ערך עליון, העלימו לנו קולות. גם דוח הליכוד עם טענות לזיופים במגזר הערבי כמעט לא מעלה חשדות לפלילים. מתוך 140 קלפיות שהועברו לבדיקת המשטרה, רק בקלפי אחת נמצאו ממצאים שמצדיקים חקירה פלילית. ובדיקת 21 ההקלטות שהעביר הליכוד לא העלתה עד כה חשדות לזיופים. איך יכול להיות בך שמתנגדים למצלמות? מחר תעלה לדיון בממשלה הצעת החוק של הליכוד לאפשר הפעלת מצלמות על ידי נציגי המפלגות בקלפי. למרות התנגדות היועץ המשפטי לממשלה וועדת הבחירות, הדורשות כי רק מפקחים מטעמם יוכלו לצלם. אני מכבד את היועץ המשפטי, ואפילו מחבב גם את היועץ המשפטי לממשלה, גם את היועץ המשפטי לכנסת, אבל הם לא נבחרו על ידי הציבור כדי לחוקק, ואנחנו כן. ועצתם, עם כל הכבוד, היא עצה, הם יועצים משפטיים. המתנגדים לחוק טוענים כי מדובר בניסיון להרתיע את המצביעים הערבים, ואין לו כל קשר לטוהר הבחירות. הרי האיש עכשיו עושה את התרגיל הזה עם המצלמות, עם החוק הזה, הוא רוצה אף שבוע להעביר באיזשהו מחטף את חוק המצלמות, למרות שאסרו עליו לעשות את זה, בשביל ליצור כאוס בבחירות, בשביל ליצור טענות אחר כך שהיו זיפים, כדי שאם הוא יפסיד, הוא יגיד זייפו את הקולות, שיבשו את הבחירות. בליכוד כיוונו את החצים היום גם לכיוונו של יושב ראש ועדת הבחירות, השופט מלצר. לא אמרתי מושחת, אל תכניסי לי מילים לפה, אלא. אבל מוטה? כן, תראי, תראי, בסופו של דבר הוא היה מועמד מטעם מפלגת העבודה בעבר. נזכיר, הליך החקיקה הזה קורה 10 ימים לפני הבחירות, בישורת האחרונה של הקמפיין, ולפי התלהטות הרוחות בימים האחרונים, ההתקפות על ועדת הבחירות ובין המפלגות, אנחנו בפתח שבוע סוער לא פחות.